מוזיקה. על רקע הצלילים האלה נגיד בוקר טוב לעיתונאי וחוקר המוזיקה דודי פטימר. מה שלומך דודי? בוקר טוב ושבת שלום חברים. אנחנו צריכים חוב קטן, שמה שברקע נוגן זה זלצר כתב לרבין אחרי 67. נכון מאוד, אחד השירים היפים האמת שגאו לגיל. מדהים, כן, אשתו לשעבר גם, או אז הייתה אשתו. נכון מאוד. אהלן, תגיד, פסטיבל הזמר המזרחי. אחד הדברים הכי חגיגיים ויפים שסחפו את המדינה בשנות ה-70. שנות ה-70 והיוצר, ואנחנו מתכנסים עכשיו לשיחה לזכרו של מקים הדבר הזה, המפיק והעורך והבימה יוסף בן ישראל. נכון, והמוזיקאי כמובן. שהלך לו, והמוזיקאי שהלך לו לעולמו בגיל מופלג, בגיל 92, עם הרבה עשייה והרבה היסטוריה נקרא לזה. הוא מאלה שההיסטוריה, שרשומים בהיסטוריה, לא סתם מה שנקרא, הוא לא בא והלך סתם. הוא מאלה שעשו היסטוריה גם. כן, נכון. ספר לנו קצת. כן, אז יוסף בן ישראל, קשה לראות את המוזיקה הים תיכונית, או בכלל הישראלית, כי בתכלס זה היה נוח, קשה לראות את המוזיקה הזאת בלי יוסף בן ישראל. הוא היה סוג של דון קישוט, הוא לחם בתחנות רוח הרבה שנים, עד שבאמת נתן את הכתיב את הטון של המוזיקה בסגנון עדות המזרח, כמו שנקרא. יש לי בבית בת זוג כזאת שעשתה את זה הרבה שנים, רק בתחום אחר, בתחום הטלוויזיה. היא את התוכנית הראשונה, ריח מנטה, היא ערכה והפיקה אותה. זה היה קשה. כולנו גדלנו עליה, האמת. וזהו, אז יוסף בן ישראל, הוא התחיל בקטן, התחיל בכל ישראל כבר בשנות ה-50, בהתחלה כתפקיד נרימום. תוכנית שנקראה שחרזדה, אם אני לא טועה. נכון מאוד, אבל לא, לפני זה הוא היה עוזר, ולאט לאט הוא התקדם, ושחרזדה זאת הייתה באמת התוכנית באמצע שנות ה-50, שנתנה במה ראשונה לאומנים כמו ג'ו אמר, אהרון אמרם, פילפל אלמסרי, אמנים שאם לא התוכנית הזאת, לא היו מושמעים, וספק אם היו שומעים עליהם היום. שמה, אבל זה היה להיט, אבל. הוא התחיל, וזה, אני זוכר שזה היה דבר מטורף. כל ה, אתה יודע, זה פתאום התחיל להתעורר, ונהיה קצב, והתחילו לרקוד, והתחילו לשמיע, ומשהו קרה. לא הבינו שהדברים האלה, יש להם הרבה, הרבה, הרבה יותר ביקוש ממה שחשבו, ולא רק אצל הקהל המזרחי. ודאי. כל המדינה שמה. אני חושב שהוא הוכיח להרבה אנשים שהנה, השמענו שירים כאלה והרדיו לא התקלקל והטלוויזיה לא התקלקלה, אפשר להמשיך. נכון, נכון. וגם בשנות ה-70, פסטיבל הזמר המזרחי, למעשה שודר בטלוויזיה, זה אחד הדברים הכי מהפכניים שהיו למוזיקה הזאת, שעד אז לא זכת לבמה הזאת. במשך 10 שנים הוא סיפר לי שהוא לחם, הציע לעשות את הפסטיבל הזה, ואף אחד לא ירק לכיוון שלו. עד שבסוף איכשהו נפל הפור והוא הצליח, ושימו לב כמה כישרונות יצאו מהפסטיבל הזה, אופרה חזה בהופעה הראשונה שלה, הממלכתית, זוהר גוב כמובן פרץ עם הפרח בגני, שימי תבורי, אביו מדינה. נכון, הלחנים הראשונים שלו, משה הלל, אורי שבח, הרבה שמות שכיכבו אז, והניחו את אבן היסוד, זכו לבמה בפסטיבל הזה, וכל המדינה ראתה אותם בטלוויזיה, והרבה אמנים חייבים ליוסף את לא את הקריירה, אבל את הפתח הזה, את הפריטה הראשונה, את החשיפה הראשונה שהוא נתן להם. תשמע, זו לא הייתה רק חשיפה ראשונה, אני חושב שזה היה הרבה מעבר לזה. זו הייתה תחילת מדינת ישראל, ככה אני רואה את זה התרבותית, בכל אופן. אני, אתה יודע, יודעים בדיוק את דעותיי, יודעים בדיוק מה אני חושב ובמה אני מאמין, ולדעתי, זה תמרור מה שנקרא, קדימה. אין ברקסים, קדימה. עכשיו אנחנו פורצים, יש משהו חדש, שונה, שהוא חדש לחלק מהעם, אגב, הוא לא היה חדש בכלל, הוא עצמו יליד בוחרה לדעתי, זאת אומרת, הוא מגיע עם שורשים, לא בדיוק ארץ ישראל, עם אשכנזים נקרא לזה, מאפייני כל ישראל, רשות השידור של שנות ה-60-70. אבל הוא גם מרקע קלאסי, הוא קדם על מוזיקה קלאסית. כן, נכון, הוא עשה הרבה דברים קלאסיים גם. אפשר להגיד שגם שם היה
המקום הראשון שבו ראינו פלורליזם. כאילו, לילית נגר, לילית נגר זכתה בפסטיבל הראשון, ססי קשת בפסטיבל השני. פסטיבל מזרחי. נכון, ועל זה עשו את הסתירה הנהדרת. רק ירושלים 0-2. ובמקום הראשון בפסטיבל הזמר המזרחי יעלו עצמת רוזנקרנץ ורוזנבלום. נכון. הוא בלתי עציב. נהדר, נהדר. חבר'ה, זה, אתם יודעים, בלתי עציב, אבל תראו איזה יופי של שמחה ניתה מאז, אה? נכון, נכון. זה אגב נתן פייט חזק חזק לפסטיבל הזמר הרגיל, ואז כבר בכלל זאת הייתה נשא פסטיבל עם שירי ילדים, חסידים וכל זה. הוא היה חסידי. חבל שלא הייתה אז את ועדת המדרוג. אני בטוח שהיו היו פורשים ממנה, היו פורשים ממנה. בואו נציין גם שיוסף היה מעבד, איבד מעל 200 שירים, למשל את שיר המשפט מנאסר א-דין, בבוחר היפה מה שנקרא. אבי יין, מתי שוב ניפגש, כל מיני שירים כאלה שהוא למעשה נתן להם את ה... הכיר לנו אותם בזכות העיבודים העדכניים יחסית. אני יודע שבאותו זמן היו כאלה שיקמו את האף, והיו כאלה שלא הכתה בלשוני, שאמרו, שלגלגו עליו וקראו לו יוסף בן ישראל השנייה. נכון, כי בכל זאת, הוא בעד בממסדיות, אז לא היה את העניין הזה, זה לא כמו היום שיש יותר מדי. במקום שר החינוך אני מוביל אותו לפרס ישראל, אחרי לכתו. יש כזה דבר? בחייו ניסו לא הצליחו בטח. ניסו ולא הצליחו, נכון, להעניק לו פרס ישראל. והוא ראוי, כי הוא היה... נכון. מה זאת אומרת? הוא פתח את הדלת לדבר שהיום הוא מרכזי. והוא לא הרגיש את זה בשנים האחרונות, הוא לא הרגיש את ההערכה הזאת. הוא הרגיש ששכחו ממנו קצת. פטימר, אתה יודע שאנחנו רגילים, אתה יודע, לנתת את הערכה, אנחנו אחלה, אנחנו נהדרים, זוכרים בדיוק את הדבר האחרון אחר השקר. מה שמתאים לנו. לא, אבל אתם צודקים שמגיע לו, מגיע לו איזה אות או איזה גורם מלכתי שינציח. אני במקום שר החינוך, זה מה שהייתי עושה, שר החינוך, שר התרבות. זה יכול להיות גם שר התרבות יכולה לעשות משהו. משרד התרבות העניק לו פרס לפני חיים אגב. לפני איזה כמה שנים. מעבר לפרס, מעבר לפרס, משהו שינציח את מי שפתח את הדלת הזו. הוא הניף את הדגל, אין ספק. נכון מאוד, אין מילים. דודי, כרגיל, היה נהדר. תודה, חברים, עלי תענוג. שבת שלום ונשתמע בשמחות. שבת שלום ורק שמחות, אמן. בואו נשמע את הפרח בגני. זוהר ארגוב.